כל פרויקט בירושלים מרגש אותי. פרויקט אורנים נמצא בירושלים, זה היתרון הראשון שלו. התכנון של הדירות מאוד יעיל, מאוד מתפקד. לכל דירה יש לה את העיצוב פנים הכי מדויק שיכלנו לחשוב עליו. יש מרפסות שפונות לנוף. מסתכל מזרחה, רואה את הרי יהודה, הרי ירדן. המיקום שלו בלב שכונה, לפארק מאוד מאוד גדול, מגורים עם מסחר, מאוד נוח. אין את זה בהרבה מקומות. התכנון שלנו הוא תכנון מאוד נקי בקווים שלו, אבל נותן הרבה מקום לפרטי אבן מסורתיים בשילוב של אלמנטים מודרניים וחומרים חדשים. כך אנחנו מצליחים לקחת את המסורת של הבנייה ואבן ולקשור אותה לטכנולוגיה עכשווית כדי לייצר מבנים יותר מבודדים, עם אלומיניום איכותי, עם נגרות איכותית, עם מזכירות איכותית, תוך כדי בנייה מסורתית באבן. קבוצת בית ירושלמי בונה את פרויקט היוקרה אורנים בשכונת רביץ החדשה בירושלים, כוכבית 5924, אורנים, שלמות שבשלמות.